עכשיו עם הלל מול ברקוביץ'. הנה המסירה של הלל קדימה לדריקס, משאיר את זה למליקה. עכשיו זוהר בא, יכול לבעוט, זוהר מכניס את מליקה, והכדור ברשת! 2-2! יופי של שער של מאיר מליקה! אנחנו נמצאים בדקה ה-59. איזה חצי גמר נפלא יש לנו הערב באצטדיון רמת גן. הנה שוב המהלך הזה, הכדור אצל זוהר, הוא מנסה להיכנס לבד, זה מגיע למליקה, ותראו את הסיום הנפלא הזה של מליקה. לצ'אנוב לא היה סיכוי.